חיזוק חדש למכבי פתח תקווה. החלוץ היהודי האמריקאי ווילסון האריס, שהיה מועמד בעבר למכבי תל אביב, חתם בקבוצה. האריס, בן 25, בגובה 1.80 מטר ושווי שוק של כ$500,000, הוא חלוץ זריז עם סיומת קטלנית מול השאר. בנוסף, הוא מצטיין בחטיפת כדורים באזורים המסוכנים של הקבוצה היריבה. ווילסון הוא יהודי, ועובדה זו מאפשרת לו להירשם כשחקן ישראלי, ולא לתפוס מקום של שחקן זר בסגל הקבוצה. את דרכו המקצוענית החל בקבוצת המילואים של ספורטינג קנזס סיטי, מה-MLS, שם כבש 25 שערים ב-76 הופעות. בעונתו האחרונה בקנזס זכה לשחק בקבוצה הבוגרת וערך בה 9 הופעות. בשנת 2022 עבר ללואיוויל סיטי מהליגה השנייה בארצות הברית. בעונתו הראשונה הפך לכובש המוביל בקבוצה עם 15 שערים ו3 בישולים ב-31 הופעות. בעונתו האחרונה בלואיוויל סיטי רשם עונת שיא עם 20 שערים ו3 בישולים ב-32 משחקים. ווילסון האריס כבש 46 שערים ב-107 הופעות בלואיוויל, ועכשיו הוא כאן כדי לחזק את התקפת מכבי פתח תקווה. ברוך הבא ווילסון.